היי, אני איציק לוי, זה סרטון הדגמה של תוסף שכתבתי שמנהל את התהליך של העתקת והדבקת שעות הכניסה והיציאה ממערכת הנוכחות של חברת הראל למערכת הנוכחות של חברת לוגון מל"ם. כרגע התהליך הוא לגמרי ידני, מה שאומר שצריך להתחיל ממערכת הנוכחות של הראל, לאתר את היום הראשון, לאתר בו את הכניסה הראשונה, להעתיק ולהדביק בעזרת המקלדת והעכבר, לגשת לאותו מקום במערכת הנוכחות המקבילה של לוגון מל"ם, לאתר את היום הראשון, להזין, שוב לחזור, שוב להעתיק. אפשר לראות שהתהליך ארוך, ואם יש הרבה כניסות ויציאות בכל יום, אז התהליך מתארך עוד יותר. זה תהליך ארוך, סיזיפי, משעמם, מתסכל, וגובה מהעובד זמן יקר, שיכול לנצל אותו לדברים אחרים, מועילים יותר. בסוף כל חודש צריך לבצע את כל התהליך הזה מחדש. אז התוסף שאני כתבתי מייעל את התהליך על ידי הכנסת אוטומציה. וככה הוא מקצר את משך הזמן שנדרש העובד להשקיע בצורה משמעותית, כפי שכבר נראה. הכפתור הראשון שאפשר לראות כאן, עם הטקסט של שליפה ושמירת שעות, יודע בקליק אחד לשלוף את כל שעות הכניסה והיציאה של אותו החודש, ולשמור אותם באופן זמני בזיכרון. נקליק עליו, נקבל אינדיקציה שהשעות אכן נשמרו. מכאן כל שנותר לעובד לעשות, זה לגשת למערכת הנוכחות של לוגון מל"ם, ולהקליק על הכפתור עם הטקסט של הזן שעות. שוב נקבל אינדיקציה, שעות הכניסה והיציאה מולאו. אפשר לראות שהתוכנה יודעת לדלג על כל החוסרים למיניהם, ימי חופשה, מחלה, היעדרויות, סופי שבוע, כל השדות הלא רלוונטיים פשוט מתעלמים מהם, ממשיכים הלאה לימים הכן רלוונטיים, וכל השדות ממולאים כמו שהיינו רוצים. מפה כל מה שנותר לעובד לעשות זה להקליק על הכפתור של שמירה, במידה והוא עבר על כל הכניסות והיציאות והוא מרוצה ממה שהוא רואה, הוא יכול לשמור. אם הוא לא מרוצה מסיבה כלשהי, תמיד יש לו אפשרות להקליק על מחק שעות, בין אם הוא הזין את השעות קודם לכן באופן ידני, בצורה ישנה, או שהוא ישתמש בתוסף, זה לא משנה. כל עוד יש ערכים כלשהם בשדות, הם יוכלו להימחק על ידי מחק שעות. ברגע שהכל בסדר, העובד הזין את השעות באופן ידני, או בעזרת התוסף, שוב תתקבל האינדיקציה, מפה הוא רק מקליק על שמירה, וכל התאריך הארוך והמשעמם שראינו קודם, יסתיים בכמה שניות בודדות. בהמשך אני מתכוון להציג פיצ'רים נוספים שיעלו עוד יותר, כמו הורדת קובץ השעות במערכת הראל, והעלאתו למערכת לוגון מל"ם, ושאר פעולות נוספות שהעובד נדרש לבצע על מנת להשלים את התהליך, עם כמה שפחות מאמץ, עם כמה שיותר אוטומציה. תודה.